ידיים פרוסות, הם נמצאים במעין ריקוד שכזה, יש פה גביע של קידוש עם יין אדום, המגן דוד בתוך העיגול, שתי נרות שבת. הציור עצמו מורכב מעיגולים ופסים ישרים, לראות פה את העיגול הגדול, עוד עיגול גדול, עוד עיגול קטן, ופסים ישרים שפוצים את העיגולים בכל האורך. והרעיון הרוחני, קבלי, שנמצא מאחורי הציור, יש פה כמה. אחד מהם זה שעל פי הקבלה, העיגול מסמל את האישה, הקו הישר מסמל את האיש, ושילוב הרמוני ביניהם, זה בעצם מה שמביא שמחה והרמוניה גם לאדם הפרטי, שהוא משלב את הפן הנשי והפן הגברי בתוכו, וגם בין האיש ובין האישה, זה מה שמביא את השלום והחיבור. שלום עליכם, מלאכי השלום, מעניין שזה שיר שחובר פה, ככה המסורת אומרת, חובר פה בצפת, על ידי רבי שלמה מולכו לפני 500 שנה, ושני הנבואות שמדליקים בשבת, המטרה שלהם היא להביא שלום והרע של שלום. בעצם מובא בקבלה שכשהאישה מדליקה את נרות השבת, היא מכניסה את האור של גן עדן שכתובה כשאדם בחווה חטוא בעץ הדעת, ובעצם היא מכניסה את האור של גן עדן לתוך החיים. ניסיתי ככה לתת את החוויה של השבת, צבעוניות, שמחה, הרמוניה, ומעין הערה של גן עדן. עוד דבר מעניין הוא שנהוג על פי הקבלה לעשות קידוש דווקא בגביע מכסף, כאשר יש שתי מתכות, מתכת אחת זה הזהב, השנייה זה הכסף. מתכת הכסף מסמלת את החסד, והזהב מסמלת את הדין והגבורה. ודווקא את היין צריך לעשות אותו בצבע אדום ולא בצבע לבן. הסיבה היא שהצבע האדום מסמל את הדין והגבורה, וכשאנחנו מקדשים על היין, אנחנו בעצם לוקחים את כל הברכה של כל השבוע הקרוב, ולוקחים את הדינים של השבוע הקרוב, או של השבוע הקודם, ובעצם ממתיקים אותם על ידי גביע הכסף והברכה, ולוקחים אותם לחסדים. ואז שותים את אותה ברכה שזה דין ממותק בחסד, לכבוד השבוע הקרוב, השבת הקרובה. אולי נאמר גם עוד משהו לגבי המלאכים עצמם, מלאכי השלום, שבהם אנחנו שרים את השיר בכניסת שבת. המדרש מספר שכשאדם חוזר מבית הכנסת, חוזרים איתו שני מלאכים, ושניהם באים הביתה ביחד עם האדם ורואים את השולחן ערוך, ואת האיש לבוש בבגדים חגיגיים בגדי שבת, ואת האישה שמחה, ואת הילדים שמחים בגדי שבת, ואז המלאך מברך אחד, כן יהי רצון שיהיה כן גם בשבת הבאה או בכל השבתות, והמלאך השני אומר אמן. ואותם מלאכים שמביאים ברכת שלום ביתנו, ברכת שמחה ביתנו, אנחנו שרים לכבודם את השיר, שלום עליכם מלאכי השלום, ברכם לשלום, ברכוני לשלום ובצאתכם לשלום. אני אגיד לכם עוד משהו נחמד ומעניין על המגן דוד. המגן דוד אתם יכולים לראות שהוא מורכב משתי משולשים. משולש אחד פונה למעלה הוא בצבע כהה, משולש אחד פונה למטה הוא בצבע בהיר, צהוב. הרעיון של המשולש הוא שיש פנייה מאיתנו בעולם הגשמי הזה אל העולם הרוחני, בורא עולם, זה המשולש שפונה למעלה, מסמל פנייה למעלה, ומשולש שיורד מלמעלה למטה, שבעצם הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, עונה לנו ומשפיע לנו שפע, ולכן זה בצבע הצהוב, שזה הערת בורא עולם. זהו, זה הציור הזה.